השיעור הפעם יהיה שיעור מעט מיוחד. אני אחשוף אתכם למגוון כלים חיצוניים לסטורי ליין שיכולים להעשיר ולשדרג את הלומדה שלנו. לא סתם התחלתי לבחור כאן באנימייקר, בעבר כבר בסרטונים קודמים כבר דיברתי על האפשרויות שכלים כאלו ואחרים יכולים להקנות. תני לי למשל כאן דוגמה טובה לסרטון, ניצור אותו כאן, create a video, אפשר גם create a GIF, זה על אותו רעיון בדיוק, ואז ב-create a blank אני בעצם יוצר פה איזשהו סרטון שאותו אני למעשה רוצה בסופו של דבר לייצא ישירות סטורי ליין שלי. אני אשמור אותו במחשב, קודם כל נצא פה איזושהי דמות מסוימת, נשים אותה כאן, והיא תלך, והיא תהיה חלק, כן, אולי איזושהי מפה ככה, מחפש דברים, מאתר, בסדר גמור. מעבר לזה אני גם אייצר פה איזשהו טקסט מסוים. הטקסט שלי יהיה כאן, נרשם פה שלום לכולם, וברוכים הבאים לעולם ההייטק עם טל. נחמד. אני שם את זה פה באנימיישן, שאין מספיק אנימציות איכותיות בסטורי ליין, צריך גם את זה להגיד, אבל כאן יש לי כל מיני אפשרויות, כמו למשל אצבע, שהולכת ככה לטייל פה על המסך, טיפה נגדיל פה, נעשה פליי, נראה איך זה עובד, הנה, מגיע, ויורדת למטה. נחמד. יחד עם זאת, בעצם יש אפשרויות נוספות, כמו למשל אולי להדגיש דברים מסוימים, לראות דברים מסוימים, ועוד ועוד. הנה, אנימיישן, ויש לי פה גם אפשרות באנימציות, לאנימציה, הנה, פה של טוש, שזה חיפשתי. מצוין, של טוש. שלום לכולם, ברוכים הבאים. זה יותר טוב. בואו נראה את הטוש, איך זה עובד פה עם העט, שממש כותבת. הנה, מקסים בעיניי. אז הנה, זה בעצם אתר שמייצג לי את הדברים האלה. יש לי כאן שתי אפשרויות. או לעשות פה דאונלוד, ואז להוריד את הוידאו למעשה, או להוריד גיף, לבחירתכם. בטח אם זה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב ושוב. בואו נעשה פה דאונלוד, נשמור רגע את הסרטון הזה במחשב. ייקח לו כמה רגעים. ואז, הנה זה כבר רץ לנקודה מתקדמת, נוכל לראות את הסרטון למעשה ישירות בתוך המחשב שלי. מעבר לזה, מעבר לאפשרות הזו כאן של האנימייקר, עד שהוא ירד למחשב, אני אראה לכם דברים נוספים ברשותכם. קודם כל יש לי פה את האתר של הפקסלס, אתר מצוין, רק לחפש למעלה כל מיני תמונות, סרטונים חיים, דברים כאלה ואחרים שקשורים אליכם, תמונת רקע מגניבה, סרטון רקע מגניב. זה אתר נפלא, פקסלס, עם מגוון וידאו בחינם. גם זכות שכבר ראיתי לכם בעבר, זה היה בשיעור על העקרונות, על כמה חשוב דמות שתלווה את הלומדה שלנו. אז גם כאן, חוזר שוב לכלי הזה, כלי פשוט נפלא, אל תשכחו ליצור או טרנספרט או צבע רקע שיתאים לרקע שלכם בלומדה. תזכרו את הטיפ הזה. פרי פיק, גם בתור פרי פיק יש מגוון חמות של תמונות, של אסטים, וקטורים, סרטונים, פשוט אתר נפלא, רק להיכנס ולחקור. מה עוד, מה עוד? יש את האתר של המוזיקה, של הפרי מיוזיק, אני מאוד אוהב אותו דרך גוגל, שווה ככה להיכנס אליו, לחפש בגוגל את הפרי מיוזיק. כן, פשוט אתרים חינמיים של מגוון רחב מאוד של סרטוני שמע. כאן משום מה אני רואה שהוא לא מופיע לי, אבל אני לגמרי מזמין אתכם לחפש אתרים של סרטון, של מוזיקה, של מוזיקת רגע. אה, בקיצור, יש מגוון אתרים כאלה, background music free, download, גם בפיקסאביי, גם הנה כאן, צ'ו-סיקס, מגניב. ובינתיים, עד שככה דיברתי פה, והחלטתי אתכם לעוד דברים נוספים, סרטונים ותמונות וקטעי קול, והכל בצורה מאוד מאוד כלילה דרך גוגל. באנימייקר יצרתי, הורדתי, ואני אוטוטו לוקח אתכם איתי פה עכשיו לסטורי ליין.
כאן, סטורי ליין, אני מייבא את הוידאו מתוך קובץ כלשהו, הנה זה כאן, אנימייקר, מצוין. בואו נראה איך זה עובד. קודם כל יש לי פה את הסימן מים, אני רוצה לחתוך אותו, וגם את האיש, נעשה את זה אפילו פעמיים, נעשה פה קונטרול C, קונטרול V. נשכפל את זה רגע. קודם כל, באדיט וידאו כאן שנמצא, אני יכול למעשה לקצץ גם קרופינג, מצוין, ואני רוצה רק את הנקודה, הנה מכאן, זה שפה, זה שכאן, מעולה. יופי. ו-save and close. טוען, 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 טוען. ומצוין. גם לגביו, גם לגבי האיש פה, אז אני רוצה שהוא יעשה לי קרופינג, ורק אותו. שוב מזכיר לכם את העיקרון, הרקע שיהיה דומה לרקע של הסטורי ליין, כי אחרת אנחנו די... הנה, אנחנו תכף נראה איך זה עובד. אז הנה הוא כאן, והנה העיפרון כאן. טוב, preview this slide. בואו נראה איך זה נראה עם סרטון שכזה. הנה, שלום לכולם, מצוין, וברוכים הבאים, נפלא. הוא כבר הפסיק לעבוד. אז כמה דברים. קודם כל נראה פה את המסגרת שיש פה, אולי גם אותה הייתי עושה פה איזשהו קרופינג, נכון, באדיט וידאו למעשה, הייתי טיפה חותך את המסגרת שהגיעה ביחד עם כל הקטע הזה פה, אני לא רוצה כאן מסגרות, אני לא רוצה כאן כל מיני עיצובים כאלה ואחרים, אם זה באום, צריך לחפש פה את האפשרויות ולוותר על כל הקו שעוטף לי פה את הסרטון, זה קודם כל. מעבר לזה, אני גם רוצה לתת פה איזשהו לופינג, איך שהוא מסתיים, תתחיל מחדש, ראינו כבר את הסרטון הזה, זה פליי מדיה, מתי שהוא מסתיים, מדיה 2, כשהמדיה קומפליט, עכשיו זה בלופינג, והכל סבבה. ואז זה כבר הופך להיות איזשהו סוג של גיף במובן מסוים. במובן מסוים שהוא סוג של גיף, משום שהוא כל הזמן עכשיו הולך לחזור על עצמו שוב ושוב, זה אני גם מגדיר אותו בתור לופ אינסופי. את היד פה הראיתי, את הסרטון הזה, מה עוד, מה עוד? זהו, רק אני מזכיר פה את המקש הימני פה, אני לא רוצה פה שום ליין, לא רוצה פה שום שדו, מצוין. טוב, זהו להגעתה, סרטון מיוחד הפעם, איך אנחנו יכולים לעשות דברים חיצוניים, שיכולים לשדרג לחלוטין פה את השקף שלנו. תודה רבה שצפיתם בי, להתראות.